טוב, אנחנו חזרנו ויצאנו החוצה כי הקיץ מתחיל, ואתם יודעים, קיץ זה אומר בריכות וטיולים, ואנשים נפצעים, ולא עלינו, גם מגיעים לכל מיני מצבים, לא איי-איי-איי שדורשים סיוע, ולא תמיד יש את מגן דוד אדום, או איזה רופא על הסיפון, כמו בסיפורים במטוס, בוקר טוב לרבית מרטינז, ממגן דוד אדום. אז אמרנו, תתגלחי עלינו, או תגלחי את הציבור עלינו, קורס החייאה על חשבונכם, מזורז כאן באולפן או בחצר שלנו. תלמדי אותנו כל מה שאנחנו צריכים בשלוש דקות כדי לדעת לפחות להציל חיים. אוקיי, שלוש דקות זה קצת בעייתי, אבל בעצם יש כמה מצבי חירום שמאוד מאוד קריטיים. הדקות הראשונות הן מאוד מאוד קריטיות. ומי שנמצא הראשון, בני משפחה, אם זה אתם, אם זה בעצם כל אחד מאיתנו, בן המשפחה שלנו מתמוטט, קורה איזשהו משהו, הדקות הראשונות הן אלה שמאוד מאוד חשובות. למה? כי זה הפער עד שיגיע מד"א ממוות מוחי או ממוות בכלל? בהחלט כן. יש שעון זמן שמתחיל לרוץ מרגע ההתמוטטות, וככל שתקדימו ותעשו את הפעולות הראשוניות, כך בעצם תעלו את סיכוייו של אותו בן אדם שהתמוטט להשתפר ובעצם לצאת מזה בחיים וברגל. איזה תאונות אנחנו רואים יותר לקראת הקיץ? חופש גדול? תביעה חופש בטח. חופש גדול, ילדים, לצערנו הרב, החודש האחרון שלושה מקרי תביעה של ילדים בני שנתיים עד שלוש, חלקם סוף עצוב, חלקם סוף שמח. מגן דוד אדום הגיע בדקות הראשונות, אבל באמת מה שהיה חשוב זה אלה שעבדו. טוב, אז כמובן צריך להשגיח שזה מסר לכל ההורים. בהחלט, מניעה זה בהחלט הפתרון. אבל אחרי שאמרנו את זה כבר קרה, אני בבריכה, ילד טבע, לא עלינו. לא עלינו. הדבר הראשון שצריך לעשות זה כמובן לשלוף אותו מהמים. הדבר הבא והחשוב ביותר זה להתקשר 101 למגן דוד אדום, שנגיע כמה שיותר מהר, לתת כתובת מדויקת עם מיקום מדויק כדי שנוכל להגיע כמה שיותר מהר. ואז בעצם להתחיל את פעולות ההחייאה. כאשר מדברים על טביעה, אז אנחנו מדברים בעצם על סוג של בליעת מים, לא בליעה לוושת, אלא בליעה לריאות בעצם. ומה שצריך לעשות זה פשוט מאוד להתחיל בסבב החייאה. אז במקרה הזה יש לנו בובה, ולצורך העניין אנחנו מדגימים על השולחן, אבל מאוד מאוד חשוב להוריד את כל המחוסרי הכרה לרצפה, למשטח שהוא קשיח. על מיטה או על ספה זה לא רלוונטי, זה לא טוב, זה לא אפקטיבי, ומאוד מאוד חשוב להוריד לרצפה. רק לצורך הדגמה אנחנו על שולחן. הדבר הבא שאנחנו נעשה זה כמובן בדיקת הכרה. כאשר הבדיקת הכרה אצל מבוגר תהיה במילולית, אנחנו נבקש, נדבר איתו, אדוני, אדוני, הוא לא מגיב. יש לנו את צביטת הטרפז באזור איפה שתמיד תפוס לנו נורא, כן. שם. אז באזור הזה אנחנו פשוט צובטים בצורה חזקה כדי לראות אם יש איזושהי תגובה. בן אדם שרק יתעלף, סביר שהוא יתחיל להגיב ולהתעורר. קרה ולא. קרה והוא לא מגיב לכם, בעצם פה מתחיל מצב של חוסר הכרה קשה. כבר קראתם למגן דוד אדום ב-101, ובעצם אנחנו רוצים עכשיו להתחיל את האיסויים. חשוב להוריד את הבגדים, לחשוף את בית החזה שלנו, כאשר קו הפתמות שלנו, במיוחד אצל ילדים, הוא קו מאוד איכותי ומאוד נותן לנו את הקו הטוב ביותר. בדיוק באמצע, פעם היו סופרים צלעות, זה לא רלוונטי היום. היום מה שאנחנו עושים זה בדיוק על עצם החזה, זה נקרא הסטרנום. קרית כף היד שלנו, במרכז בית החזה שלנו, יד אחת מתחת, יד אחת מעל, כאשר אנחנו 90 מעלות מעל המטופל, ידיים בישרות, מרפקים ישרות, בישרים, ובעצם מתחילים עיסויים בקצב של לפחות 100 בדקה. כאשר אפשר לספור אחת ושתיים ושלוש וארבע וחמש ושש וכן הלאה וכן הלאה. עד מתי? את רוצה לנסות גם? תנסי קצת. קרית כף היד במרכז, מרפקים נעולים, כמה שיותר עד גבוהה אין לך בעיה, פשוט לדחוץ בדיוק בצורה כזאת, בצורה איכותית, כאשר הגוף הוא זה שעושה את הפעולה. זה די חזק מה שאני עושה. חזק, נכון. זה גם מה שצריך לעשות על בן אדם? כן, בהחלט. צריך להיכנס לפחות אצל בן אדם מבוגר 5 סנטים, אצל ילד בצינוק 3. ואז מה, הוא אמור לפלוט את המים בזמן הזה? לא, בשלב הזה מה שחשוב לנו, מאחר והוא מחוסר הכרה, זה לשמור על המוח שלו. בעזרת האיסויים אנחנו מזרימים דם למוח ובעצם משמרים את התאים במוח. מונעים את המוות המוחי. כמה שאפשר, כמה שניתן. שאלת שאלה חשובה, עד מתי? בעבר היו עושים שתי הנשמות, עוצרים את הייסויים ועושים שתי הנשמות. מאחר וזה גרם לאנשים הרבה מאוד רתיעה ולא לעשות את זה. היו תופסים את האף. את האף וסוגרים ועושים הנשמה. היום אנחנו מלמדים חד משמעית לעשות אך ורק ייסויים. זה הרבה יותר אפקטיבי. ההנשמה בדקות הראשונות היא פחות רלוונטית מאחר ויש חמצן בדם. זה הוכח מחקרית. ולכן מה שאנחנו מלמדים, בכל מקרה, אתם לא תזכרו את זה, מה שאנחנו מלמדים,
זה פשוט ללחוץ על בית החזה. כמה זמן? דקה, שלוש, עד שמגיע צוות. להמשיך, להמשיך. להמשיך, לא להפסיק. זה הכי גרוע, לא עזרתי. נזק לא עשית, הכי הרבה נתת הכי יותר סיכוי. עכשיו, אם מדובר בילד, יש פה גם בובה של תינוק. אם מדובר בילד, הוא אמנם מחובר כאן. לא, לא, הוא לא מחובר, זה קבל שאפשר לשחרר אותו. מאחר ומדובר בתינוק, אז פה מדובר לנו בתינוק. כאשר מדובר בתינוק, אז אנחנו בעצם מסתכלים שוב על קו הפטמות, ולא בעזרת שתי ידיים, כי אין צורך. מאוד מאוד חשוב, שתי אצבעות בלבד. אפשר לעטוף את הגוף עם שתי אגודלים בצורה כזאת, ופשוט לעשות עיסויים. מה שמאוד מאוד חשוב אצל תינוק, יש דגישים אצל תינוק, אצל ילדים. אצל ילד אנחנו נעשה עם יד אחת בלבד את העיסויים, במקום שתי ידיים מאשר במבוגר, ואצל תינוק שתי אצבעות. עוד דבר שאצל תינוק חשוב, זה להעלות אותו כן על משטח, על איזשהו משטח החתלה או שולחן לעבוד, לא על הרצפה, מאחר והם נכנסים להיפותרמיה בצורה מאוד מהירה. אוקיי. יפה, החכמנו, רבית, נקווה שלא נצטרך להשתמש בעצות שלך. תודה רבה שהיית איתנו הבוקר. תודה. אנחנו חוזרים לאולפן ו...